לאחר שהוציאו אותו מנבחרת הכדורסל בתיכון, הוא חזר הביתה, נעל את עצמו בחדרו, ובכה. הוא לא היה מסוגל לדבר עד גיל 4, והמורה שלו אמר לו שהוא אף פעם לא ישיג הרבה. היא הורדה בדרגה בעבודתה כמגישת חדשות, בגלל שהם טענו שהיא לא הייתה מתאימה לטלוויזיה. הוא פוטר מעבודתו כעיתונאי, בגלל שאין לו דמיון, ואין לו רעיונות מקוריים. בגיל 11 הוא הודח מקבוצתו, לאחר שהובחן כלוקה בחוסר הורמון גדילה, הגרם לא להיות קטן יותר מרוב הילדים בגילו. בגיל 30 הוא נותר הרוס ומדוכא, לאחר שללא גינונים סולק מהחברה אשר הקים בעצמו. הוא נשר מהתיכון, בהתמודדותו עם סמים ועוני, הובילו אותו לניסיון התאבדות לא מוצלח. מורה אמר לו שהוא טיפש מדי כדי ללמוד משהו, ושכדאי לא ללכת על תחום אחר, שהוא יוכל להצליח בו בזכות אישיותו הנעימה. הם נדחו על ידי חברת ההקלטות אשר אמרו להם, אנחנו לא אוהבים את הקול שלכם, אין לכם עתיד בעסקי השעשועים. ספרו הראשון נדחה על ידי 27 מוציאים לאור. ארוסתו נפטרה, הוא כשל בעסקים, הייתה לו התמוטטות עצבים, והוא הובס 8 פעמים בבחירות. גדל במשפחה של בעלי עודף משקל בצורה משמעותית. אביו אמר שאין לו סיכוי להצליח. בכל פעם שיצא מהדיאטות העלה עוד במשקל. חלתה באפילפסיה בצעירותה. הרגישה שאיבדה את יכולת הבחירה והשליטה שלה על הגוף באופן טוטלי. בנערותו היה מעשן כל יום קופסה שלמה של סיגריות. חבריו קראו לו וינסטון על שם הסיגריות שעישן, ולעגו לו שאין לו סיכוי להצליח להיגמל. כולם שידרו לה תמיד שהיא לא מספיק רוצה, לא רצינית, ולא מוצלחת כיוון שעושה לעצמה קייטנה. למרות שהיה אחד מהטובים בכיתה בבית ספר הטכנולוגי, לא התקבל ליחידה מיוחדת כמהנדס תוכנה בצה"ל, בטענה שיש לו בעיית סיווג ביטחוני, נאמר לו שחבל על המאמץ ושיעזוב את התחום.